היא נולדה בישראל, ביתם של אשר ורות, במהלך ילדותה, עשתה 5 פעמים מעבר בין ישראל לצרפת, עד שבכיתה ז' המשפחה החליטה להשתקע באפרת. אנחנו מכירים אותה בעיקר כצל האנשית מהזוג שושי ושושה, מהמרוץ למיליון. היא נשואה לעקיבא, ואימא לארבע בנות. בלוגרית ומנטורית לזוגיות. ערב טוב, ענהאל שמואלי. ערב טוב, נשמה. כן, יפה לך, את יודעת? מעט מאוד, ואיך אמרתי לך את כל מה שאני יודעת, סבב, יאי, טו, זהו, הנה, מיצינו את כל הצרפתית. סבב, יאי. ורגש טוב לרגע. כן. זה היה הכוונה. חשבתי שנסתרן כבר בצרפתית. זהו, שלא. ממש לא. מה זה שושי ושושה? שושי ושושה זה באמת קשור לצרפת. כאילו, ניסיתי כבר מלא שמות לפני כן לעקיבא, והוא פסה על הכל, ושושי, שו זה פחזניה עם קצפת, משהו ממש מתוק. אז יצא שו, וכאילו שושי, והוא נגזר מזה, שושה. כן. אבל הוא זרם, כי בדרך כלל גברים כזה... זרם, לא, השמות האחרים היו כל כך גרועים, שזה היה ממש מבחינתו הצלה, שאת זה הוא שחב, הוא הסכים. לא, באמת, רציתי עקיב קולס, עקיבוש, קיבוש. אמר לי, מה זה עקיב? מה, אני עקיב קיבה? מה זה? הוא לא מסוגל. לא יודעת. באמת, מה, עקיב הזה שם קצת שקשה למצוא לו? כן, זה קשה. גם עקיבוש זה כזה, אמא שלו קרא לו ככה, אז הוא אמר, את לא אמא שלי, מזל. פחות. וזהו, זה יצא שושי ושושה, כאילו. שושי ושושה זה חמוד. אם מסתכלים עליכם, אז כאילו נראה שאתם זוג שמהרגע הראשון were meant to be, כאילו ממש נועדתם אחד לשני. זה באמת היה ככה? לא, האמת שזהו. לא, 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 כי באמת אני, מזה התחלתי לעשות כל הדבר הזה שאני, כל הסדנאות וכל הדברים שאני עושה לזוגיות, מזה התחלתי. כי באמת, מאז המרות הייתה איזושהי הילה מטורפת סביבנו, שאנחנו איזה זוג כזה, שהכל ורוד, והוליוודי כזה, של שושי ושושה כזה. אבל תשמעי, זה לא שהיה הילה. זה בטח במצבי לחץ יוצא האמת. נכון. ודווקא בתוך כל הזה נכון. עדיין יצא שושי ושושה. נכון. אז זה כאילו, זה ההוליווד האמיתי. נכון, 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 התמודדנו. אבל אני לא אשכח, עד 200 נקודות מפני שהבנתי שאני צריכה לעסוק בזה, שהייתה, פגשתי איזה מישהי, שאני לא אשכח את זה, שהיא ראיתה רווקה, לא יודעת, בת 40 כזה, והיא באה אלינו והיא אמרה לה, עקיבא, אתם יודעים למה אני לא מתחתנת? אז אמרנו לה, למה? אז היא אמרה, כשיהיה לי משהו כמו שיש לכם, אז אני אתחתן. אוי ואבוי. והעקיבא אמר לי, את מבינה איזה פספוס, אם היא רק הייתה יודעת איך הכרנו, את כל התלאות שעברנו עד שהתחתנו, כי זה לא אהבה עם בת ראשון, ולא עם בת שני, ולא שלישי. וזה היה ממש בנינו את הקשר, כי לא היינו חברים מאוד טובים, והייתה לנו תקשורת מאוד טובה, ואתה יודעת, זה לא היה מהסיפורים האלה ש... איך עקיבא אומר לי, נפל לך ספרים, והרמתי את העיניים שלי, והבנתי שאתי אשתי. זה לא היה סיטואציה, כאילו, ממש לא. אז עברנו תלאות בדרך לחתונה, וכן, ברוך השם, יש לנו קשר טוב, אבל אני אומרת, אם אנשים יודעים באמת מה היה לנו, אז יכול להיות שהם היו מתחתנים כבר אתמול. אז בגלל זה, מאז התחלתי את הסדנאות וכל מה שאני עושה עם הזוגיות, זה נטו ממש מתוך שליחות. באמת, אני עושה את זה כי אני כל כך מאמינה שאם אנשים היו מבינים שזוגיות זה עבודה, אבל העבודה הכי מתגלמלת שיש, בוודאי. הם היו מתחתנים, נכון. לא היו מפחדים מזה, הם, אתה יודעת, היו קופצים למים. לגמרי. אז איך בכלל כל הקטע הזה של להתחתן, איך זה קרה, כל ההצעה, איך זה הגיע? לא, הצעה רבי שמעון, אני כל הזמן אומרת שזה פדיחה שלו, החכתי לו איזה שנתיים, ועברנו באמת תהליך של און אנד אוף, היינו בטיפול זוגי לפני החתונה, וממש, כאילו, עברנו קשיים, כי באמת זה היה יום שהוא... אני כבר רבי שלב הבנתי שאני רוצה להתחתן איתו, אבל הוא לא. לא ברור למה, אבל באמת זה היה יום כן הוא מאוד רצה להתחתן איתי, יום לא, ויום שלישי למה לא. הוא פחד, והוא בעיקר ראה שכל הסביבה שלנו לא עוברת את מה שאנחנו עברנו. כולם, זה היה כזה דייטים מאוד מהירים, במיוחד אצל הדתיים, ההיכרות מאוד מהירה, הכל מאוד מהיר. ולא שיתפו אותנו בקשיים, ולא שיתפו אותנו, ואת יודעת, כאילו, לא מוצאים את הכביסה המלוכלכת בחוץ, מה שנקרא. אני יש לי מוטו כזה, להוציא את הכביסה המלוכלכת, זה הכי נקי שיש. נכון. כאילו, אני ממש בעד. בגלל הדבר הזה, ממש חיפשנו אנשים שיגידו לנו, תקשיבו, גם לנו קשה, גם אנחנו מפחדים להתחתן. אבל הלכתם לטיפול זוגי כן. לפני שהתחתנתם? כן. כי הוא לא הבין, וואו. הוא אמר, טוב לי איתה. אני אוהב אותה, המשך אליה, שיחות מדהימות, הכל טוב. אבל אני לא מרגיש שאני בטוח ב-100% שאני רוצה שהיא תהיה אשתי, אני לא... אין לי איזה עילה שמסביבי שאומרת לי, זאת תהיה אשתי, זה לא קרה לו. אחר בשביל הוא ירד מהשמיים ואמר? כן, לא קרה לו, האמת שגם לא קרה לי.
ולכן אנחנו בטיפול, וקודם כל בטיפול עברנו תהליך מדהים שזה, הוא הפריד אותו מה... כל מה, הוא חשב שזה בגללי, שכאילו אם מפגוש אולי מישהי יותר מני, או יותר כזאת, או יותר כזאת, אז אולי כן הוא ירגיש את זה, וגם חברים שלו היו מבלבלים אותו, כי פתאום הייתה איזה אחת שהייתה מתארסת תוך שניות, ואת יודעת, ואז הוא היה אומר לה, איך פתאום אחת את שאת מתארסת? כאילו, וואו, מדהים, איך עיקר, איך הכל מהיר? הייתה אומרת לו, עקיבא, כשזה זה, זה זה, יודעים. ואז משפט כזה, אני לוקח אותו 50 צעדים אחורה. אז הטיפול הזוגי גרם לו להבין, קודם כל, שזה עניין שלו. שזה פחדים שיש לו עם עצמו ממחויבות, שזה דברים שהוא קרא בעבר, או בזוגיות של ההורים שלו, דברים שקשורים אליי, ולא קשורים אליי. כי כל מה שקשור אליי, טוב. מדהים. וברגע שהתמקדנו בטוב, את יודעת, בכאן ועכשיו, שהנה טוב לנו, בכלל, אני חושבת שזה משהו של הדור שלנו, שכל הזמן מסתכל קדימה ומה אין לנו, אז ברגע שהתמקדנו בהנה טוב לנו, ולא כל מיני חשבנו לחתונה, ואיך היא, איך, איזה הבו יהיה לילדים, ומה יהיה עוד 20 שנה. למרות שנראה לי, את די חשבתי כן, לכל הזמן. כן, אני כל הזמן חשבתי, מראה, זה ככה נראה לי נשים, אם יוצא דייט ראשון, אפשר חושבת איך הוא יחליף חיתולים. ברור, אם הוא יחליף אם הוא יחליף חיתולים. אז איך הוא יציע לך ניסויים? תספרי לי על ההצעה. הוא בא לאסוף אותי, זה היה ממש פדיחה רצינית, כי אני כבר בניתי, אמרתי, עד ש... אבל הוא היה עם קסדה על הראש, היה עם אופנוע שלו, עם קטנוע, והוא כל כך פחד כבר מהדבר הזה שהוא הציע לי עם הקסדה, אני אפילו לא ראיתי הבעת פנים כלום, והוא אמר לי, את רוצה שנתחתן? אני חשבתי שזה בדיחה, אני לא האמנתי מה זה דבר הזה, אני אמרתי לו, תגיד, מה אתה אמיתי עכשיו? אז הוא אמר לי, כן, אני הכי רציני, אמרתי לו, אתה רציני באמת? הוא אמר לי, כן, רציני. טבעת, משהו כלום? לא טבעת, לא כלום. הוא כל כך פחד, הוא אמר, עכשיו שאני אשלם עם זה, אני אציע. אחר כך נלך, ובאמת זה היה נורא בריא, כי אנחנו נבחור את הטבעת ביחד וזה, אז כאילו, כל צעד גרם לו להשלים עוד יותר ולהבין, ולא הכל בבת אחת, זה נורא לחיץ אותו. אבל ברגע שהוא הציע לי, נרגע לו משהו. כן, כאילו ירד ממנו, הוא לא האמין. ואז שנתיים יש לך ברשת, כמו שאמרת, כביסה מלוכלכת, זה לא קצת מסוכן, לא יודעת, בזוגיות. כן, אני, תראי, אני... כאילו, את פה יושבת ומספרת לי דברים עליו, ואני כאילו אומרת, רגע, הוא בסדר עם זה, הוא יודע את זה. מפרגן, מה זה מפרגן? מפרגן, הוא יודע שזה... מה שהנהל, זה בגללו. לא, באמת, כי את לא יכולה לדבר על הבן זוג, שזה לא... כל הפוסטים שלי הוא עובר, יש דברים שהוא לא מאשר, שהוא מסנן, שהוא מוציא את עצמו טיפה יותר טוב ממה שכתבתי. כי הכתיבה היא תרפיסטית בשבילי. באמת, אני כותבת קודם כל בשביל... זה מרפא אותי. בשביל להשת את זה, כאילו להשליך את זה. אבל הסיבה שהתחלתי לכתוב זה כי חיפשתי את זה, עדן. אני בתור... זוג, ואחר כך זוג נשוי, אני חיפשתי בלוגים, חיפשתי נשים, ולא כאלה שהיא, את לא יודעת מה, פסיכולוגים שהתגרשו 50 פעם ונותנים לה חצות והם לבד. כן. לא, חיפשתי מישהי שהיא בזוגיות עם ילדים שמתמודדת ומשתפת. לא עכשיו, ולא מצאתי. יש המון, את יודעת, בלוגריות אימהות שמשתפות על חיי האימהות, וגם נורא קל לנו ללכת לשתף שהתייעצנו על ההורות, והיום אפילו רטלין וכל הקשב והריכוז, זה כבר משהו שכולם מדברים אותו, לא משהו שמסתרים אותו, וכאילו זוגיות? שאנשים צמאים לאיזה עצה, לאיזה, הנה, היא גם חובה קושי, היא גם אחרי לידה וככה וככה, היא גם רבה עם בעלה ועדיין מאוד אוהבת אותו, היא גם יש לה משברים מאוד גדולים ועדיין רוצה איתו עוד ילדים, כאילו, כל ה... פתאום זה מנרמל את הזוגיות הזאת, זה נותן כוח. ויש אז... איזה מקרה ספציפי שאת מרגישה שזה שאת באת ושיתפת ויוצאת ככה את כל הכביסה עזר למישהי? המון, המון, המון. המון מקרים? אני יכולה לשפוך לך עכשיו, אבל נגיד, הנה השבוע, דווקא מישהי רווקה, התייעצה איתי. מדהים, באינסטגרם, והיא אמרה לי, אמא שלי כמובן אומרת לי שהבחור הזה לא נראה לי, לא נראה לה וזה, אבל אני לא מקשיבה לה, כי אמא שלי ונראה לי לא אובייקטיבית ולא כלום. אמרתי, תשתפי אותי. אני בראש שלי, ברור שידעתי שאם אמא שלה אמרה לה, בוא נקשיב, משהו, בוא נקשיב. אבל ברור שמאמא שלה היא לא תשמע, ואם מישהו נטרה לי, כן. וגם לא תלך עכשיו בטיפול פסיכולוגי בשביל להתייעץ איתה על איזה בחור שיוצאת איתו. אמרתי לה, מה הכוונה? והתחילה להגיד לי שהוא בא איתה לכל הפגישות, ושהוא לא רוצה שהוא יפגוש חברות שלה, וכל מיני תסמינים שזה היה נראה לי נורות אדומות. אז אמרתי לה, תקשיבי, אני אגיד לך את האמת, אני מהמקום שלי לא היה לי את זה עם עקיבא. אמרתי לה, הפוך, אם יהיה לו ביטחון, שתהיי עם חברות שלך, והוא עם חברים שלו, ולא צריך להיות כל הזמן ביחד. זאת אומרת, דיברתי איתה בגובה העיניים. עכשיו היא כתבה לי הודעה, אני ממש מודה לך, הדלקתי מעין נורות אדומות ונפרדתי ממנו. מדהים. מבחינתי זה הצלה. וגם, כל הזמן יש סיפורים, זה משהו ממש מהשבוע. וגם מישהי שממש היה לה איזשהו משבר מאוד מאוד גדול עם הבן זוג שלה, אז היא כתבה לי משהו ממש עכשיו, כאילו. ובעקבות איזה פוסט שכתבתי, היא אמרה לי, תקשיבי ענאל, את לא מבינה כמה כוח נתת לי לזוגיות, כי הייתי כזה, הרגשתי שהמשבר שיש לנו, אנחנו לא נצא ממנו, ושאנחנו רגל בחוץ, ופתאום הבנתי שהפוך, כי כתבתי פוסט על ההתמדה, שכמו שאנחנו מתמידים בעבודה, ובאימות, ובכל דבר, בזוגיות. ובסוף,
כן. בהחלט. ובסוף את יודעת, אז גם בזוגיות. והיא אומרת לי, פתאום כשהפסקתי לה, איתה, היא שוותה את הבן זוג שלה, פתאום נזכרה בכל האקסים שלה. לא, איזה טעות היא. והיה לה, כאילו, היא נזכרה, אמרתי, ברור, מה את זוכרת? זכרנות, אבל זה... מה את זוכרת? זה רק מפיל. כי ברור שאימא איתם היה לך קל וזה, אבל עובדה שאת לא איתם, נכון? כי זה לא היה טוב. אבל אם באמת אני מדברת על פוסטים, אז בואי נדבר על הפוסט. שאלת לפני שנה, ששיתפת על זה שאת במסע לא פשוט להביא ילד רביעי, חטפת על זה ביקורת. נכון, נכון. זה באמת אחד הפוסטים היותר ויראליים שהיו. האמת ששיתפתי את הסיבה שקשה לנו להיכנס להיריון, בכלל זאת לא הייתה מטרה לשתף את זה. כאילו להעלות את המודעות להכרות משנית, זאת לא הייתה. זאת לא הייתה המטרה. הייתה המטרה לדבר שכל אחד יסתכל על הדשא של עצמו ויהיה לו טוב יותר. כי כל הזמן היו אומרים לי, את קשה לך, אבל את עדיין זכית בבן זוג מדהים ומקשיב ומכיל. את קשה לך, אבל את עדיין בעברות ובעולם טוב, ויש לכם תקציבים, יש לכם כסף ופרנסה, לא יודעת מה. ורציתי להגיד לאותן בנות שפוגשות אותי בגן שעשועים, וככה בטוחות שהחיים שלי ורודים, שוואלה, אני גם מתמודדת עם דברים. וזה היה מהמקום של לפקס את האנשים על הדשא שלהם, והוא יהיה הכי ירוק. ובסוף מה שיצא זה שבאמת התמקדו במסע. כי הייתי במסע הזה ולא דיברתי על זה מילה, בגלל הפחד הזה של שלא יקבלו את זה. תעת שכאילו, אני חושבת שיש לי קושי ויש לי כבר בנות בבית, ופחדתי מזה, פחדתי, אני מדברת איתך שהמשפחות שלנו לא ידעו. וואו, אפילו משפחות? כן, טוב, לא רגע, סיפרנו. רגע, אז אני רוצה לשאול אותך עוד על זה, אבל אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד ממשיכות בשיחה המרתקת על הכרות משנית והמלחמה האישית של הנהל והקיבה להבאת ילד נוסף, ילדה. אז אל תלכו לשום מקום, אנחנו כבר חוזרים. חזרתם אלינו ואנחנו עם הנהל שמואלי, אז רגע, אז המשפחה לא יודעים שאתם מנסים להביא ילד נוסף, לא יודעים על כל ה... למה בעצם? אני נורא פחדתי, אני לא רציתי שיחשבו חלילה שאני כפויה טובה על מה שיש לי. וגם, באמת, יש לי חברות שמתמודדות עם טיפולי פוריות בלי ילדים בכלל. יש לי חברה מאוד טובה. והרגשתי שזה צרות של עשירים, כאילו לא פחדתי לשתף בקושי הזה. והביטחון שקיבלתי לשתף את הפוסט זה דווקא ממישהי שאין לה ילדים בכלל. ואמרתי לה, את לא מבינה, ברגע שתוציא את זה, את לא מבינה כמה כוח את תקבלי. את לא מבינה כמה זה יוריד ממך את המשקל הזה שיפסיקו להסתכל עליך וכל מיני להתפלל עליך, או לרחל עליך, או להגיד לך, סגרת את הבסטה, כל היום שאכלתי איזה פלאפל, את בהיריון בשעה טובה, או כל מיני כאלה. אולי נסביר מה זה הכרות משנית, תסבירי. וזהו, הכרות משנית זה שאין בעצם סיבה. את נקלטת נורא מהר עם הילדים האחרים, ופתאום אחרי ילד אחד, או אחרי שני ילדים, או שלושה או חמישה, בלי שום סיבה, את פשוט לא נקלטת. ובאמת, אם היו יודעים את הסיבה, כולנו היו נכנסות להיריון, אין שום סיבה. ובאמת, אני זוכרת, את יודעת, אחד הדברים שהיה לי קשה, שהיו אומרים לי, ולכן אני נורא נזהרתי גם בכזה, גם כשכתבתי את הפוסט, היו אומרים לי, תשחררי ותיכנסי להיריון. שזה עוד יותר מלחיץ. לא רק שזה מלחיץ, תעשי לי טובה, מה זה תשחררי? זה לא תשחררי ארנב מהכלוב. זה, את לא יכולה, את רוצה ילד, את לא קמה בבוקר, ואומרת, אני משחררת, אני כבר לא רוצה. זה לא עובד ככה. גם תלכי לדמיון מודרך ותרפיה, לא, מה לא עשיתי באמת? הומאופתי, את לא מבינה, תזונה, ומה שלא עשית, לא מבינה. כלום לא עוזר. באמת, זה לא עוזר, אי אפשר לשחרר. ואני זוכרת שהפוך, כאילו, אני רוצה להגיד שמהצד הפוך של האנשים שעכשיו שומעים, ויש להם איזה חברה שאולי לא נקלטת ואין להם מושג, או מישהי שאת יודעת, בכלל אין לה ילדים ולא נקלטת, שלא לתת טיפים. אלא אם כן באו ושאלו אותך. אם שאלו אותך, תיתן את הארסנל שלך. אבל אם לא שאלו אותך, אל תיתן טיפים, כי אתה לא יודע איפה זה פוגש את הבן אדם, זה הפוך, זה... באמת, אין לנו את העצות, אין לנו את הכלים, כי אני מאמינה באמת שאם היה לנו עצה נכונה, כבר כולנו היינו משתמשות בה בשביל להיקלט כשאנחנו רוצות. נכון. אז מה הביקורות באמת אמרו? מה... זה ממש היה מוזניים. היה גל מאוד חזק של חיבוק שקיבלתי, שהוא זה שנתן לי כוח, באמת, של אור מאוד גדול, כי זה היה... תקשיבי, זה הוריד ממני תיק. אתה יודעת, אני מדברת איתך ברמה של המשפחה, שפתאום, הנה, אתם יודעים? אל תשאלו יותר בסעודת שבת אם סגרנו את הבסטה או לא. אתם יודעים שאנחנו מתמודדים עכשיו עם טיפולי פוריות? שחררו. זה דבר ראשון. ומצד שני, היה באמת את ההערות היותר קשות של מה היא מתלוננת על כאב, לי כואב יותר, כל מיני השוואות של כאבים. פסטו שהבנת את זה. אני קודם כל הבנתי את המקום, אני אגיד לך מה, אם זה היה התגובות הקשות היו מאנשים
שבעצמם בטיפולי פוריות וזה, אז הייתי מקבלת את זה ומכילה את זה. כי אני חושבת שכשבן אדם הוא בקושי והוא בכאב, אל תדון אותו. הוא שופך את זה, הוא מוציא את זה לך. הבעיה, שדווקא האנשים שהם בטיפולי פוריות, דווקא מהן קיבלתי גל תמיכה מטורף, לא משנה אם לא היה להם ילדים או כן יש להם ילדים והם בעקרות משנית. הבעיה שזה התגובות מכאלה שסתם, כאילו, סתם, דעת, כאילו, שהם מחפשים. וזה מה שכאב לי, אבל לא, דווקא מהציבור קיבלתי, כאילו, מהאנשים שחוות את זה, קיבלתי בוסט מאוד גדול. וגם אני אגיד לך יותר מזה, שאי אפשר להשוות כאב. אני לא חושבת שאפשר להשוות כאב של מישהי שכבר יש לה ילדים לעולם, ובעקרות משנית, ומחכה לילד, וחוזרת הביתה, ויש לה את הילדים שלה שיכולה להתמודד איתם, לבין מישהי שבכלל אין לה ילדים. אני חושבת שאיפשהו, זה שישבו את זה, זה בכלל מקטין את ה... אני חושבת שאי אפשר להשוות כאב. כל אישה והכאב שלה וההתמודדות שלה, ואת לא מבינה כמה תגובות של בנות קיבלתי שאמרו לי, אנל, תודה, אני עכשיו רצה לספר לאמא שלי. כמה זמן הייתם בטיפולים? תראי, כל הסאגה הזאת זה היה 5 שנים. וואו. הטיפולים ממש זה היה כמעט 3 שנים. הרבה זמן. כן. הרבה זמן, וגם זה זה... ואת ממשיכה בתקופה הזאת לכתוב ולשתף את העוקבים שלך ועל הזוגיות, ובעצם לא שמרת, לא נתן לך את הצורך הזה לשמור לעצמך. לא, שילמתי, תראה, אני כן מרגישה שאני משלמת מחירים לפעמים. זה היה המחיר ששילמתי שאחרי הפוסט הזה יומיים לא יצאתי מהבית. גם היה כמה איומים על חיי, שלא היה ברור למה, אבל זה היה פוסט שלא היה לי קל, לעיכול. אבל אני... מה הכוונה איומים על חייך, ממש? לא יודעת, התקשרו, ניתקו, אמרו לי, אכלת אדם, בום, ניתקו. כאלה דברים. לא ברור, אבל באמת לא ברור, אבל אני מבינה שהשליחות היא יותר גדולה מהמחיר שאני משלמת. אז מבחינתי, מספיק שאישה אחת כתבה לי, אנל, הצלת את החיים שלי, ובזכותך אני עכשיו מרגישה יותר שלמה עם עצמי, או תודה שנתת ביטוי לכאב שלי. קודם כל, זה דבר מדהים מה שאת אומרת, כי לצורך העניין, אם אני כותבת פוסט ויכולים לכתוב לי תגובות טובות ותגובות לא טובות, אני רואה רק את הלא טוב. אז זה מאוד יפה שאת רואה את הטוב. זה מה שמחזיק אותי. זה מה שמחזיק אותי. אני מבינה שיש שליחות הרבה יותר גדולה, ובדרך לפעמים את משלמת מחירים. ועד היום אני יכולה לרשום משהו פוסט הכי ניטרלי, בכלל לא קשור, ויצוצו תמיד את התגובות של כאילו מה, אבל למה אמרת ככה, ותמיד ימצאו. אני כל פעם מופתעת, דרך אגב. את עונה? את לא מוחקת? אני לא עונה. את לא עונה? מול? אני לא עונה. לא, אין צורך. אני לא מוחקת, אבל אני לא עונה. אני אומרת, בן אדם מוציא שאת המימור שלו, זה מקטין אותו, לא אותי. נכון. אני חושבת שאם אני נותנת לזה ביטוי, אז אני נותנת לזה במה. מה, למה אני צריכה לתת במה? כתב, שיהיה לו על הבריאות, שיהיה לך ראשונים זה טוב בשקט בלילה. תגידי, ובזמן הטיפולים, שהיית בטיפולים, 3 שנים, זה באמת הרבה זמן. היה רגע שנשברת, שאמרת, די, אני לא יכולה יותר. היה מלא רגע, את כל חודש נשברת. את כל הזמן, את כל הזמן נשברת. כל פעם שאת מגלה שאת לא נקלטת, מבחינתי זה משבר. וככל שזה מתקדם, זאת אומרת, בהתחלה את אומרת, לא נורא, לא נקלטתי, לא נורא. ואז עזרה אחת, ואז הפריה אחת, ו-IVF, ומה לא. זאת אומרת, כל הזמן את עוד מתקדמת בשלבים של הטיפולים. ואת כל פעם מבינה שאת לא נקלטת, ואז ככל שאת מתקדמת עם זה ועוברים החודשים, אז זה נהיה יותר קשה. אבל זה כל פעם משבר, זה כל פעם מרגיש מה דפוק איתי, כאילו מה קרה, מה עשיתי, מה אכלתי, מה שתיתי שפתאום זה לא הולך לי. מה, את מרגישה בגידה, כאילו הגוף שלך בגד בך, את רוצה משהו וזה לא קורה. לא קורה בכלל, שום צורה, ואת הולכת להתפלל, מה את לא עושה? כל סגולה שיש את עושה. ובאמת, שום דבר. היה רגע אחד שאת ממש זוכרת? היה הרבה רגעים. אני חושבת שאבל הרגע שהיה לי הכי קשה, זה היה כשעקיבא בא אליי, את יודעת, הוא אמר לי חלס עם הטיפולים. זה היה לי הכי קשה, כי הבנתי שהוא גם פה. מבינה? כאילו עד עכשיו היית בעצמך וזה. כן, הייתי מרוכזת בעצמי, ואת גם עוברת עם עצמך, אז כזה יש לך סוג של קרדיט של אני עוברת עם עצמי, למרות שהם ממש, זאת אומרת, הם גם חלק, הם גם עוברים את הטיפולים בעצמם, הגברים. בשלב אמר לי, דנאל, אני מרגישה שאת הפכת להיות משהו שאת לא, עליתי המון במשקל, והייתי נורא עצבנית. אני גם לא ידעתי להגיד שזה בגלל ההורמונים שאני מזריקה לעצמי. פשוט ברגע שהבנתי שאני אנהל אחרת, והוא גם הרגיש את זה, וכבר זה היה לנו too much intensive, כי זה פשוט הופך להיות החיים שלך. את קמה בבוקר, וזה מה את עושה. את עוקבת אחרי זה, את בודקת את עצמך, ואת כל הזמן עצבי וזה. משרה מלאה, ממש, ואת קמה נורא מוקדם, כדי להגיע לפני, מעקב סקיקים וכל הדברים האלה, זה לפני 7 בבוקר. בקיצור, את חי... ממש זה החיים שלך. זה כבר היה נמאס לו, אז הוא אמר לי, דיינל, ופה הבנתי שאני צריכה לקבל החלטה שאני מפסיקה את הטיפולים, וזה היה לי מאוד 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 קשה, כי זה כאילו להגיד איפשהו... אני מוותר. כן, זה לוותר. ולך, אבל לא היה איזה רגע שאז אמרת, אני רוצה להפסיק, לא עקיבא, אני רוצה... ברגע הזה החלטתי גם, כאילו החלטתי שאני מפסיקה. מפסיקה. ואמרתי לעצמי, מקסימום אני אשכנע אותו עוד כמה חודשים ונחזור בכוחות מחודשים, גם דיברנו כבר על אמונה, אז בחייתי כבר היה ממש...
ממש הבנתי שאולי שלוש זה סבבה. לא, תמיד הבנתי ששלוש סבבה. גם יש לי שלוש בנות מדהימות, אבל אני מתכוונת שכבר לא תהיה משפחה מרובת ילדים כמו שחלמתי עליה. כמה ילדים רצית? תראי, עקיבא בא ממשפחה של שבעה, ואני ארבע. ותמיד היה נראה לי ארבע, כאילו, אתה אח אחד טס, אחות ככה, זהו, נגמר. כאילו, רציתי, אני חולמת עדיין. רוצה עוד? כן, כן. תשמעי, מה יש לנו בסוף אחרי החיים האלה? לא באמת, אני אומרת, אחרי קריירה, ואחרי, מה נשאר לנו בעולם, באמת? נכון. זה לשבת בסעודת שבת ועם הילדים שלך ולשמוח, מבחינתי, כאילו, זה הכל החיים. זה באמת כל החיים. וברגע הזה ש... שנשברתם זה הרגע והחלטתם שבסוף אתם לא נשברים, זה היה הרגע שכתבת את הפוסט? כן. ברגע שהבנתי שאני נותנת לזה, שאני כאילו כבר, אני כבר לא אמשיך עם הטיפולים, אז כדאי לבשר לאומה, מה שנקרא, שתשחררו ממני, כאילו, אל תבואו, תשאלו אותי כל חמש דקות אם אני בהיריון, או אם אני רוצה עוד ילד, או אם סגרתי את הבסטה, או כבר לא יכולתי להכיל את השאלות. באמת, זה כבר היה לי too much, והוסיפי לזה שכבר להקיב הזה גם היה too much, אמרתי, זהו, שאלתי אותו. כי הוא גם לא הסכים כל הזמן שאני אכתוב. הנה, אפרופו דברים. אז אני מכבדת אותו, כי הוא כל כך תומך בי, וכל דבר הוא באמת מאפשר לי. למה הוא בעצם לא רוצה לדבר על זה? היה לו קשה, היה לו קשה. והוא אמר, אם אני משתף את העולם, אני כאילו מתמודד עם זה פעמיים. הספיק לו להתמודד עם זה עם עצמו. לא רצה עוד דברים. התחיל לדבר על זה עם כל אחד ברחוב. כן. אחר כך, אחרי שכתבתי את הפוסט, היה... למה בסוף הוא הסכים בעצם? הוא נורא שמח. כי הוא הבין שאני צריכה לשחרר את זה ממני, וזה תרפיה. ובאמת הבנו שיש שוב משהו נורא, הרבה יותר גדול, שכאילו, תבינו, כל מהאדם יש לו את המסע שלו, זה שהוא לא כותב אותו, והוא לא מדבר אותו, והוא לא משתף אותו כל היום, זה לא אומר שאין לו את הסיפור שלו. כל מהאדם יש לו את התיק שלו. אז תיקחו את זה בחשבון, ותפסיקו להסתכל מה יש לאחרים ומה אין לאחרים, כי זה פשוט, זה מה שהורס ופוגע בקשר שלכם. באמת. כל הזמן ההסתכלות הזאת במה יש לאחרים, ותקשיבי, את יודעת איזה הודעות מגברים הוא קיבל? את מתרגשת. כן? ממש. תקשיב, גם אני עובר את זה, תודה רבה שעל זה, ואיך הולך, ומה אתה עושה, ואם יש אחד טיפים, את לא מבינה, הוא היה בהלם. זה לא תכננו, רגע, שהוא יקבל תגובות. הקרות משנית זה דבר נפוץ, זאת אומרת, לפי... הקרות משנית זה תופעה נפוצה, נפוצה. ממש. זאת אומרת, 15 נשים, יש להם איפריון, מתוכם 7% זה בנות שהן בהקרות משנית. מדי. זאת אומרת, שהם יש להם כמה ילדים, או אחד, והן לא נקלטות. ופתאום, כן. ולא יודעים למה. שלא, לא יודעים למה. אני רוצה שאנחנו נעצור רגע ואנחנו נצפה באיזה סרטון קטן ואנחנו נמשיך לדבר עליו. חמודה? כן. אוש, מה את אומרת על התינוקת החדשה? זה לא תחרות. אני. מרגש אותי ממש, ממש, גם אותי, ממש. תקשיבי, כי זה גם היה התמודדות בשבילן. הם כל הזמן היו רואות שהיא מאוד בהיריון וזה, וגם היו רואות אותי נוסעת, חוזרת, דעת, את לא נמצאת, לפעמים כן נמצאת, כל הזמן, ולא אמרנו להם, רק אמרנו להם, כשהם היו רוצות, הם אומרים, תתפללו להשם. והם היו מתפללות, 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 וזה לא קורה. כן. אז כשסיפרנו להם, הם ממש היו חלק מהתהליך, כאילו, זה ממש מרגש, דרך אגב. הם ממש, הם גם היו עכשיו בבחירת השם איתנו, כאילו, הם ממש חיכו לה. ממש, זה מרגש, אמרתי... זאת השנייה הזאת שאת באה הביתה? זה ממש שנייה אחרי שחזרתי מבית חולים. וואו. אמרתי, עקיבא, תצלם את זה, כי הם כבר היו כל כך דרוכות, כי זה כבר לא כמו עכשיו בגלל הקורונה. הם לא באים לבקר, ברוך השם, זה מעולה, זה סטארט-אפ לכל אישה יולדת, שלא באו לבקר בבית חולים, אף אחד. אבל אז הם לא ראו אותי ממש כמה ימים, הייתי כמעט שבוע בבית חולים, ואז כאילו זה היה פעם ראשונה שהם רואים אותה. אז אמרתי, עקיבא, תצלם את זה, היה ממש מרגש, זה היה... אחרי הריון שכל כך חיכיתם לו, כן, וכל כך, כן. אז הרגע הזה שהנה, המשפחה גדלה, זו הצלחה מאוד גדולה. כן. וזה בטוח נותן תקווה לעוד הרבה נשים. כן, כן. ממש, זה באמת התגובות לסרטון הזה. אמרתי, כאילו, תצלם רק בשביל שייתן ציפייה, שייתן תקווה, שאנשים יאמינו.
זה באמת תהליך לא פשוט שנשים עוברות. את יודעת, אני צללתי לזה וקיבלתי הודעות מנשים שבכלל אין להם ילדים, זה אי אפשר לתאר, באמת, זה מסע. זה אנשים שזה הפרויקט שלהם בחיים, להביא ילד. כאילו מה של אנשים רגיל, והם הולכים לעבודה ועושים עוד פרויקטים בחיים שלהם, יש להם, זה הפרויקט שלהם. אז רגע, את כתבת את הפוסט? כמה זמן אחרי זה גילית שאת בעצם נקלטת? הרבה זמן. כאילו איזה שלושה... קטע שכששחררתי את הטיפולים, אז שחררתי 180 מעלות. אמרתי, עקיבא, אני לא מתעסקת עם הגוף שלי, המחזור שלי לא היה סדיר, לא הזיז לי, אמרתי, לא מעניין אותי מה קורה, איך קורה, איפה קורה, כלום. ואנחנו לסקי, והיה פורים, ושתיתי חצי בקבוק יין, וכל הזמן הזה הייתי בהיריון. ממש. אבל לא יודעת. לא ידעתי כלום. ואז אחרי איזה שלושה חודשים, אז פשוט איחר לי המחזור כבר, אז הייתי בטוחה, טוב, בטח אני בהיריון יומיים, הקלטתי כאילו עכשיו. ואני באה לרופאה, והרופאה אומרת לי, אנל, תקשיבי, זה לא דופק, זה לא עובר שרק איזה. היא אומרת לי, יש פה עובר ממש. אומרת לה, מה פתאום? לא יכול להיות. ואני מנסה לחשב, מתי הפסקתי בכלל את הטיפולים? איך יכול להיות? אם זה מהטיפולים, לא מהטיפולים, זה מהורמונים. זה מהטיפולים או לא מהטיפולים? זה לא. זה לא מהטיפולים. זה לא מהטיפולים. זאת אומרת, ברגע שהפסקת ושחררת וזה, באמת ככה נקלטת בטבעי? כן. לא. כן. מדהים. אני לא יודעת אם זה לשחרר, את מבינה? זה ייאוש. לא, את הטיפולים. זה היה ייאוש. זה היה ברגע שאמרתי שזה לא יקרה לי, את מבינה? זה רמה אחת, כאילו, זה עוד יותר גבוה מלשחרר. לשחרר זה כאילו, אולי יש עוד ציפייה. אני לא ציפיתי, אני כבר חשבתי שזה לא יקרה. באמת, אני לא האמנתי, אני אמרתי, תבדקי שוב. אני לא יודעת איך אני... גם אמרתי, אם אני אקלט, זה בטח יהיה מטיפולים. אם כבר, את יודעת, איך בלי? אני כבר, זה מה זה החיים שלי, טיפולים. אני כבר לא יכולה להיקלט בלי. מוזר, נס, כן. מה זה כנראה? כשהקדוש ברוך הוא מחליט. הוא מחליט. הוא מחליט. גם עקיבא היה בהלם, תקשיבי. ברור, אני בטוחה. הוא לא הבין מה נפל עליו. זו ציפייה. כן. איזו השפעה. אחר כך, את יודעת, גם זה אחר כך היה לי עוד פוסט וירדי על זה, שזאת הייתה בת רביעית. גם זה היה לאנשים מה להגיד. שתקשיבי, פוגשים אותו בבית כנסת, מה בטח... רצית בן. כי לא ידענו הרי בהתחלה. בגלל הקורונה לא הלכנו לבדיקות, אז היה הרבה זמן עד שידענו תמין. אז לא סיפרנו, לא ידענו. אז כולם אמרו לו, בטח אתם לא מדברים, כי יש לכם בן, בטח אתה לא זה, כי יש לך בן. חרפן אותנו. לא, מה אכפת לנו בן, בת, תאומות, תאומים, מה זה משנה, באמת. והבנתי שהתכנון שלך זה באמת לחבר את כל הפוסטים ולהוציא איזשהו... לא, אני כבר עובדת על זה, כבר חיברתי את כל הפוסטים. מה שקרה עם הפוסטים האלה זה שבסדנאות שלי, גם של הזוגיות וגם של הרווקים, אז אנשים התחילו, בכל פוסט אני בסוף כותבת, אני כן כותבת את הקשיים, אבל תמיד אני נותנת איזשהו טיפ, איזושהי תובנה, כן. אז אנשים נורא חיפשו דברים שכתבתי לפני חודשיים, ולא זכרתי מה, אני עכשיו אגלגל אחורה 50 שנה. אז אספתי הכל. את הולכת להוציא ספר. כן. מקסים. עזרת השם. עזרת השם ושיהיה לך... שזה יקרה עכשיו, אחרי הקורונה הזאת. הכל אחרי הקורונה. כן. אנאל, תודה רבה. תודה שהזמנת אותי. באמת מרגש. תמיד כיף להיות איתך. תודה נשמה, שיהיה בהצלחה באמת עם כל הדברים המהממים. ושתמשיך לעשות דברים טובים. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, שיהיה לילה טוב.